היי דנה, קראנו את הברכה המדהימה שכתבת לתאום של החלון, ולכן החלטנו להפוך אותה לרגע בלתי נשכח מתנת קוקה קולה. 1, 2, 3, 4. אנצל את הבמה הזאת כאן, כדי לומר דבר קטן, מהבטן יחד ולנצח נהיה, אחים תאומים וגם יותר מזה, תמיד דאגנו זה לעזור גם בלי לומר, דיברנו אותה שפה, אהבנו את אותו דבר. זכיתי בחבר לכל החיים, בנפש תאומה, אוהבת אותך אהבה אינסופית, אחותך.